לילה טוב, אנחנו כאן. מיד נהיה עם כל אירועי היום, אבל קודם נפתח בדברים חריגים מאוד שנאמרו היום בכנסת. פעיל השמאל חיים שדמי הגיע לכנס בנושא אלימות מתנחלים, וקרא להקים מיליציה אזרחית חמושה שתילחם במתנחלים. תנו לנו את הרשות להפעיל נשק. אנחנו נעשה את העבודה עבור הפלסטינים. לשמוע. לא נפגע באף אחד. לא נפגע. אם אתם לא מסוגלים לעשות את העבודה, אנחנו נשמור על חיי האדם. כי אתם לא יודעים לעשות את זה. תודה, שמענו. אדוני השר, אדוני השר. לפי דעתי. אדוני השר. נסחבת. שוויה. חיים שדמי נחקר בעבר אחרי שקרא להשליך בקבוק תבערה לעבר בית ראש הממשלה דאז נתניהו, וגם איים על בנו יאיר נתניהו. חלק מהנוכחים היום בכנסת מחאו כפיים לדבריו. חדשות הלילה, נצא לדרך. כוחות הביטחון עצרו עשרות מחבלים שתכננו לבצע פיגועים בישראל. מה עיכב את הפרסום על חשיפת תשתית הטרור בג'נין עד אחרי שחרור בני הזוג אוקנין בטורקיה? באחד המבצעים פגענו בחוליה שהייתה בדרכה לבצע פיגוע רחב וקטלני במיוחד. אלפים ליוו היום למנוחות את אליהו קיי, בן 26, שנרצח אתמול בפיגוע ירי בין חומות העיר העתיקה בירושלים. קורונה, האם אנחנו עומדים לקראת הגבלות חדשות? במשרד הבריאות סימנו את הקו האדום, כשמקדם ההדבקה יגיע ל-1.1. 1.1 כבר יהיה משהו משמעותי יותר. תמונת מצב, פסטיבל הצילום הבינלאומי התגבר על הקורונה וחוזר לנקודת מפגש. וגם, מה עשה ראש ממשלת אנגליה כששכח חלק מהנאום שתכנן לשאת? Yesterday I went, as we all must, to Peppa Pig World. שוב שלום לכם. אנחנו פותחים עם דיווח על ילד בן 12 מקריית מלאכי שנעדר מאז אתמול. לילה טוב לכתבנו בדרום, איציק זוארץ. כן, שלום עקיבא, אנחנו מדברים על ילד קטן, בן 12, חגי ראובן מקריית מלאכי, ולמעשה נעדר מאתמול בשעה 3 בצהריים. סריקות נרחבות עכשיו גם בקריית מלאכי, עכשיו אתם יכולים לראות גם את התמונה שלו. כאמור, סריקות נרחבות באזור קריית מלאכי. הילד הזה, כך מספרים לנו בני המשפחה, יצא אתמול בשלוש בצהריים מהבית שלו, כשהוא מספר לבני המשפחה שהוא הולך לישון אצל חבר. ובסופו של דבר הם מגלים שהוא לא הגיע לחבר הזה, כמובן גם לא הגיע היום לבית הספר, והם מודיעים למשטרה ומתחילים בסריקות אחריו. אתם יכולים לראות את התמונות שהועברו אלינו, צולמו ממש לפני מספר דקות, סריקות נרחבות שימשכו גם לתוך הלילה כדי למצוא את חגי יעקב בן ה-12 שיצא מהבית ולא חזר. נתפלל שימצא במהרה בריא ושלם. תודה רבה לך, איציק זוארץ. עכשיו לעניין אחר, יממה אחרי פיגוע הירי בעיר העתיקה בירושלים, שב"כ הודיע היום שחשף רשת טרור של חמאס ביהודה ושומרון. הפרסום הזה אמור היה להתפרסם כבר לפני שבוע וחצי, אבל הוא נדחה כדי לא לפגוע במאמצי החזרת בני הזוג אוקנין מטורקיה. פרשננו לענייני צבא רועי שרון, חזר משירות מילואים ממושך. שלום רועי, ספר לנו כמה גדולה ומאורגנת ההתארגנות הזאת. כן, עקיבא, תשתית טרור של חמאס הכי גדולה שנתפסה, שפעלה בשטחי יהודה ושומרון מאז 2014. כלומר, 7 שנים לא פעלה תשתית של טרור בסדר גודל כזה. ומה היא תכננה לעשות? קודם כל, בטווח הזמן המיידים כבר היו מוכנים לפיגועי ירי בתוך שטחי יהודה ושומרון, ובשלב השני, זה עוד לא היה בשל, אבל הם היו לקראת זה, פיגועי תופת בתוך שטח מדינת ישראל באמצעות חגורות נפץ שעלו על מחבלים מתאבדים. צריך להדגיש, זה עוד לא קרה, עוד לא היו מחבלים מתאבדים, אבל חומרי הנפץ שצהל ושבק ואמם הצליחו למצוא, לאתר במהלך אותה פעילות לסיכול התשתית בחודשים האחרונים, היו מספיקים ל4 חגורות נפץ, והיום מודיע השב"כ שהתשתית הזאת סוכלה, עם למעלה מ-50 פעילים שנעצרו, כשהשיא של התוכניות שלהם היה לחטוף אזרח ישראלי או לחטוף חייל צה"ל. למה זה פורסם היום? נקודה מעניינת. לפני שבוע וחצי כבר תכננו לפרסם את זה, אבל אז בני הזוג ממודיעין נעצרו בטורקיה,
ויש קשר טורקי בין התשתית הזאת לטורקיה. מי שמפעיל אותה מבחוץ זה סלח ארורי, הוא פועל גם מטורקיה, ובישראל חששו שהפרסום כאן בארץ על התשתית הזאת והקשר הטורקי יביך את ארדואן, וזה עלול לשבש את המאמצים לחלץ את אותם שני ישראלים, את בני הזוג אוקונין, ולכן המתינו עם הפרסום הזה עד היום. רועי, תודה רבה. ועל רקע החשיפה הזאת של שבק ופיגוע הירי אתמול בירושלים, מחנה הפליטים שועפאט שממנו יצא המחבל הושבת היום לחלוטין. אנשי העסקים קיבלו הוראה לא לפתוח את החנויות שלהם, בתי הספר נסגרו וכוחות הביטחון פטרלו באזור כדי לאכוף את המעין עוצר. זה קרה אחרי שאתמול התקיימו שם צעדות תמיכה במפגע, במחבל פאדי אבו שחידם. הנה, אנחנו רואים אותן על המסך, דגלי חמאס הונפו, ומהר מאוד התגלעו עימותים אלימים מול כוחות הביטחון. אבל לפי תושבים בשכונה, חמאס הוא לא העניין פה. احنا بالنسبه لقصه حماس ما حماس فهمت علي ما تكلمت عليها احنا بنتكلم على شعب فلسطين عامه يعني فهمت علي هذه حقوقنا فهمت علي احنا بنطالب فيها كارض فهمت علي كشعب بطالب بحقوقه בינתיים חקירת הפיגוע נמשכת. כתבנו סולימן מסוודה דיווח הערב שבמערכת הביטחון חושדים שהמחבל נפגש עם אנשי חמאס בטורקיה, שם הוא ביקר כמה פעמים בתקופה האחרונה. קרובי משפחה של המחבל אבו שחידם שנחקרו היום בשבק הכישו שהיה קשר כזה, וטענו שהנסיעות לטורקיה היו למטרות ביקור אצל בנו שלומד שם וטיפול בנכסים שיש לו בטורקיה. עוד התברר בדיעבד שאשתו לא ברחה לחול כמו שחשדו בתחילה. היא נעצרה אתמול במעבר אלנבי ונחקרה במשך שעות בשבק. היא טענה שבסך הכל ניסתה לנסוע לטורקיה כדי לבקר קרובים. ובמקביל להתפתחויות בחקירת הפיגוע, רבים ליוו היום בדרכו האחרונה את אלי אליהו קיי, בן 26, מדריך בכותל המערבי שנרצח אתמול כשעשה את דרכו לשם. אביו של אליהו, ששמע על הפיגוע בחדשות, שחזר היום את הרגעים הנוראיים האלה. אבא סיפר לי שכשהוא שמע בבוקר שיש יהודי שנרצח בעיר העתיקה, הוא תכנן ללכת ללוויה שלו. הוא לא ידע שזה יהיה הלוויה של הבן שלו. כן, זה רב בית הכנסת במודיעין. בלוויה נכחו גם השרים נחמן שי, חילי טרופר ופנינה תמנו שטה. בני משפחת קיי וחבריו ביקשו להימנע מדברי ביקורת לעבר השרים ולהשמיע במקומם תקוות לעתיד. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, to ask ourselves, כשאנחנו נצא מכאן, מה ישתנה בחיים שלנו? מה אנחנו נעשה? הדאגה הכי גדולה שלי. מה אנחנו נעשה שזכרו של אח שלי יהיה לנצח? קורונה עכשיו. המבצע לחיסון ילדים בגילי 5 עד 11 החל היום, על רקע חששות די מובנים של הרבה הורים. ראש הממשלה בנט הודיע שיחסן את בנו הקטן דוד כדוגמה אישית, והיום כבר התחסנו מאות ראשונות של ילדים, אבל כתבנו לענייני בריאות נוב ראובני, זה רק קדימון, נכון? כן, שלום עקיבא, לילה טוב. אפשר לומר שמה שראינו היום הוא פרומו, כי מבצע החיסון לבני ה-5 עד 11 יחל רשמית מחר. בינתיים היום הספיקו כ-550 ילדים להתחסן בקופות החולים ברחבי הארץ, אבל גם עם המבט קדימה, עדיין אנחנו רואים שאין נהירה לחיסון הילדים. כ-20,000 תורים בסך הכל נקבעו לימים הקרובים, כשפוטנציאל החיסון לקבוצת הגיל הזו הוא כ-1,200,000 ילדים, כלומר קצת יותר מ-1.5% שכבר זימנו תורים, והשאר עדיין לא עשו זאת. הסקרים הפנימיים של משרד הבריאות מדברים על נעלנות של בין 40-50% מההורים. כמו שאנחנו מבינים, אנחנו עדיין לא שם, אבל מקווים שכמו שהיה עם בני ה-12 עד 15, שהמבצע החל בקצב איטי ולאט לאט התגבר. וצריך לומר, בינתיים יש עלייה במקדם הדבקה, והעלייה הזו בהחלט מטרידה את אנשי משרד הבריאות. בואו נשמע דברים שאמר בעניין הזה מנכ"ל משרד הבריאות פרופסור נחמן אש היום בחדשות הערב. סימנתם כבר שמ-1.1 תטילו עוד מגבלות, תטילו מגבלות חדשות? זה אחת האופציות, זה לא משהו שסוכם, אבל 1.1 כבר יהיה משהו משמעותי יותר שנצטרך לחשוב על איך מתמודד. זה אותו. לעניין הבא, ניר חפץ היה מקורב מאוד לראש הממשלה לשעבר בנימין נתניהו, היה איש הקשר שלו למשימות תקשורתיות, היום הוא החל להעיד נגדו כעד מדינה. אומרים לילה טוב לתמר אלמוג, פרשניתנו לענייני משפט. את היית היום בבית המשפט, אני מניח שתהיה גם מחר?
שלום עקיבא, לילה טוב. אז כן, היום הזה הסתיים, מחר יום חדש, יום נוסף בעדות ניר חפץ. וניר חפץ, אתה יודע, הרבה שנים בתחום התקשורת, הוא עבד שנים בתחום התקשורת, הוא יודע דבר או שניים על כותרות, והוא מתחיל את היום הזה עם כותרת משמעותית בעדותו. הוא אומר שנתניהו, לא רק שהוא ידע מה קורה בעניינים התקשורתיים, אלא היה מאוד מעורב, קונטרול פריק הוא מגדיר אותו. הוא אומר שנתניהו הקדיש לסוגיות התקשורתיות כמעט אותו פרק זמן שהוא הקדיש לסוגיות ביטחוניות. זה לא שהוא הזניח את העניינים הביטחוניים, אומר חפץ, אבל הוא היה מאוד מעורב, הוא ידע, הוא הנחה, דברים יצאו דרכו, התקנו אותו בפינות הכי נידחות, בישיבות ביטחוניות היו מכניסים אליו תקים. זאת בעצם העדות של ניר חפץ שהגיע מבחינת המדינה. כן, הוא מעולם בית המשפט אל אולם מליאת הכנסת, שם אושר הערב בקריאה ראשונה חוק להגבלת כהונה של ראשי ממשלה עד 8 שנים רצופות. היו קודם כל את אלה שברכו. נגמר העניין הזה שהבית הזה, כנסת ישראל וממשלת ישראל, עובדת בשירותו של אדם אחד, האינטרסים שלו ופולחן האישיות שלו, אלא לטובת אזרחי מדינת ישראל. זה השינוי שחל בכללי המשחק. וזה מה שאמר מנגד בנימין נתניהו. בנט, לפיד וסער ממציאים חוק איראני כדי למנוע את רצון הציבור להתממש בעת בחירות. והדבר הכי מדהים הוא שבחוצפתם הם עוד מייזים לקרוא לזה שמירה על הדמוקרטיה. אגב, החוק הזה, אם הוא יאושר סופית, לא יחול רטרואקטיבית. כלומר, אם אדם כלשהו, מישהו, כבר כיהן בעבר כראש ממשלה יותר משמונה שנים, הוא עדיין יוכל להתמודד על התפקיד, והספירה של השמונה שנים מתחילה מחדש, אם יש מחר בחירות. שמעתי את הטענה שהחוק הזה הוא פרסונלי. זה נכון. הוא פרסונלי נגד נפתלי בנט, שהוא ראש הממשלה המכהן, והוא פרסונלי נגדי, מפני שהחוק קובע שאני אהיה ראש הממשלה אחריו. החוק הזה עבר הערב ברוב של 66 תומכים, כולל חברי סיעת הרשימה המשותפת מהאופוזיציה, מול 48 שהתנגדו. לפי ההצעה הזאת, ראש הממשלה יוכל לכהן בתפקיד עד 8 שנים ברצף. אבל מה בעצם קורה אחר כך? וכמה חברי כנסת יוכלו לשנות חזרה את החוק? וכמה שנות הפסקה מאפסות את הספירה הזאת? את כל הפרטים האלה תשלים ועדת החוקה של הכנסת לקראת ההצבעות הסופיות בקריאה שנייה ושלישית. הצעד הבא של שר המשפטים סער ושל הקואליציה הוא להעביר גם את החוק שיאסור על נאשם בפלילים להרכיב ממשלה, וזה החוק שנועד למנוע מבנימין נתניהו לחזור לבלפור. נושא הבא, אנחנו מרחיקים לבריטניה. על מה מדברים נשיא ונסיך? על הסביבה כמובן, אנחנו ב-2021, אז זה היה נושא השיחה הרשמי בין הנשיא הרצוג לנסיך צ'רלס. הם נפגשו היום בביתו הרשמי של יורש העצר הבריטי בהיי גרוב. תודו שאפשר להתבלבל פה מי הבריטי ומי הישראלי בין שניהם. השניים דיברו גם על זכר השואה ועל סבתו של הנסיך צ'רלס, הנסיכה אליס, שהוקרה כחסידת אומות עולם, קבורה אגב בהר הזיתים בירושלים. הנשיא הרצוג סיפר על מלגה חדשה שתוענק באוניברסיטה העברית בירושלים לזכרה של הנסיכה אליס, והיא תיקרא מלגת החמלה וההתמדה. זה אגב הביקור הרשמי השני של הנשיא הרצוג בחול, מאז נכנס לתפקידו לפני קרוב ל5 חודשים. עכשיו להגבלות הקורונה באירופה. אם אתם מתכננים לנסוע לשם בקרוב, כדאי שתדעו שאוסטריה הפכה היום למדינה הראשונה במערב שחוזרת אחורה שנה וחצי לסגר מלא מלא. אחרי ניסיון שהיה להטיל סגר רק על מי שלא התחסנו, היום גם המחוסנים נכנסו לבתים, וכשחג המולד מתחיל לבצבץ ברחובות, גם חנוכה למי שחוגג, אז הציבור האוסטרי מתקשה לוותר על רוח החג. So wie es ist, so ist es. Und man sollte die Impfpflicht einführen, ab sofort. Ja. Hat es früher auch gegeben. Ich bin als Kind in der Schule geimpft worden, ohne dass meine Mutter etwas unterschreiben musste, ohne dass ich gefragt wurde. Wir haben es alle überlebt. Ja. ובינתיים בהולנד התפרעויות במחאה להגבלות במדינה. כל זה כשממוצע הנדבקים היומי מגיע במדינה לכ-20,000. בהולנד מתוכננות הגבלות הלא מחוסנים, וראש הממשלה המקומי מכנה את המתפרעים האלה אידיוטים. Aber was ich nooit zal accepteren, is dat idioten,
puur geweld gebruiken tegen de mensen die voor u en mij iedere dag in het veld verschijnen om dit land veilig te houden, onder het mom van we zijn ontevreden. אידיוטה. הנזק שהשאירו אחריהם המפגינים ברחובות אמסטרדם מורגש היטב ופוגע גם הוא באווירת חג המולד הממלכתית והמאחדת. אם אתם מתכננים לטוס לשם בקרוב, תדעו שהיום גם נכנס לתוקף עוצר חלקי בהולנד שימשך 3 שבועות ובמהלכו ייסגרו הברים והמסעדות ב-8 בערב ואירועי ספורט יערכו בלי קהל. לעומת הולנד ואוסטריה, יש כמה מדינות באיחוד שבוחרות בדרך האמצע ומגבילות בעזרת תו ירוק רק את מי שבחרו שלא להתחסן, כך למשל גרמניה, צ'כיה, סלובקיה, יוון. לעומת זאת בספרד, פורטוגל, פולין והונגריה מסתפקים כרגע רק בחובת עטיית מסכות, ובבריטניה הגבלות הקורונה הן בגדר העדפה אישית. ואגב, בריטניה והעדפות אישיות, הנה העדפה מתחום התרבות, הישר מפיו של ראש ממשלת בריטניה בוריס ג'ונסון. הוא דיבר בעבר מעל בימת האום על קרמית הצפרדעה, היום הוא גילה לנו על גיבור חדש. Yesterday I went as we all must to Peppa Pig World. I don't know if you've been to Peppa Pig World. Who's been to Pans? I've been to who's been to Peppa Pig World. Not enough. I was a bit hazy what I would find at Peppa Pig World, but I loved it. And Peppa Pig World is very much my kind of place. Very safe streets. אתם בטח שואלים, מה הסיפור של פפה פיג ומה ראש ממשלת אנגליה רוצה מאיתנו? נסביר. ג'ונסון הגיע לכנס של קונפדרציית התעשייה הבריטית והתחיל לנאום על אנרגיות מתחדשות, אבל מתישהו באמצע הדפים קצת התבלגנו לו. אז מה עושים? מדברים על מה שבאמת עובר לך בראש. ובראש כזה כמו של ג'ונסון, כנראה שמה שעובר זה פארק שעשועים חדש שמבוסס על סדרת הילדים הבריטית פפה פיג. ג'ונסון דווקא אהב את הטוויסט הזה בעלילה. I think that people got the vast majority of the points I wanted to make and I thought it went over well. הפסקה קצרה עכשיו של דקה ונחזור מחוזקים. תפס לה את הצוואר ופשוט לא הניח עד שהיא הפסיקה להילחם. היא נרצחה על המדרכה בחוץ. לאמן, אומי, יומה, אומי, אני הנה אג'ית. אג'ית מתעווה. שמרי נפשך. אף אחד לא משתפת. שמרי. מפחדות. שמרי נפשך. את חושבת שבצו הרחקה או זה ימנע ממנו להגיע? שמרי חייך, בינתך. שמרי חייך. תעזרי לי! הזמן, אנשים שוכחים הנרצחות. אני מצייד אותם וזה, אני יודעת שזה יישאר. שמרי נפשך, שמרי חיי. דיו כאן, רביעי, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. בכל פעם, לפני שאני עולה לבמה, אני נזכרת מהראשון שפתח לי דלת. שיקשיב לכישרון שלי וראה מעבר. אחד מכל 5 אנשים בישראל הוא אדם עם מוגבלות. פתחו לנו את הדלת ונצליח בזכות מי שאנחנו. עכשיו לפסטיבל הצילום הבינלאומי שנערך בימים אלה בתל אביב, תחת הכותרת נקודת מפגש. ערב טוב ליערה רז חקלאי, עוצרת את הפסטיבל. ערב טוב. למה נקודת מפגש? למעשה זה נושא שנפגש, שנבחר בשיתוף הציבור. זו פעם ראשונה שאנחנו יוצאים ומציעים לקהל שלנו להציע נושאים לפסטיבל. וזה אחד הנושאים שעלה, וזה הנושא שבסופו של דבר נבחר ברוב קולות. נקודת מפגש בין מי למי? יש כאן הרבה נקודות מפגש. למעשה מרבית האורחות הפסטיבל עוסקות בנושא הזה נקודת מפגש בהיבטים שונים. זה יכול להיות נקודת מפגש בין האדם לטבע, זה יכול להיות נקודת מפגש בין המציאות לחלום, וזה יכולה להיות נקודת מפגש בין תרבויות שונות, בין אנשים שונים. כמה תמונות, יצירות נשלחו אליכם? אלפים. למעשה אלפים, אני אציין מכיוון שזה
הפסטיבל הצילום היחיד שבו מוצגות עבודות של צלמים מקצועיים לצד צילומים של משתתפי הפעילות החברתית של פוטו ישראל. ברשותך אני רוצה לומר על זה כמה מילים, כי פוטו ישראל זה הארגון שעומד מאחורי האירוע הזה, שזה השנה התשיעית שהפסטיבל מתקיים. זה ארגון ללא מטרות רווח, שהוקם על ידי אייל לנצמן ויצחק גורן. והמוטו שלנו זה לחברה טובה יותר בשפת הצילום. ואיך אתם, איך פוטו ישראל עושים את זה? יש לנו מתנדבים שעברו הכשרה בשיטת פוטו איז וויס, ומתנדבים בעשרות קהילות ברחבי הארץ, על מנת לאפשר לאותם חברי קהילה, בין אם מדובר בנוער בסיכון, מתמודדי נפש, ילדים על הרצף האוטיסטי, באמת אין ספור קהילות, להביע את הסיפור האישי שלהם, להשמיע את הקול שלהם. והצילומים האלה מוצגים לצד הצילומים של טובי הצלמים בארץ ובעולם. אם אני רוצה לראות את התערוכה הזאת, איפה ועד מתי להגיע? תגיע למרכז דניאל לחתירה, בגני יהושע, בתל אביב, והפסטיבל פתוח עד יום שבת הקרוב. כל יום, רוב התערוכות נמצאות בחללים הפתוחים, פשוט ככה, בכל שעה שבה יש אור יום אפשר להגיע. הנה, אנחנו רואים חלק מהן. מה רואים פה למשל? אוקיי, הצילומים האלה מתוך תערוכה שנקראת דו-קיום בצילום. זו למעשה תחרות שיצאנו איתה בקיץ בעקבות אירועי מאי, שבה רצינו... שומר החומות, כן. כן, שבה רצינו לעלות על פני השטח גם דימויים אחרים לרוב, בחדשות, בטלוויזיה. אנחנו רואים בעיקר את הצילומים של המלחמה, ואמרנו, אוקיי, רוצים לתת במה... לפרצופים שמאחורי הכותרות בעיתון או בטלוויזיה. לא, דווקא לסיפורים הטובים, דווקא למקומות שבהם כן יכול להיות דו-קיום, כמו שאתם רואים כאן למשל, הפרויקט הזה של אסף פרידמן, שצילם את הדיירי הבניין שלו בהוד השרון, שעברו תמ"א 38, שהתחברו בצורה נפלאה עם הפועלים שעבדו בבניין. סדרה נוספת, סדרה של שי אלוני, שבה הוא הלך וצילם ברחבי הארץ זוגות מעורבים, זה פרויקט שהוא עובד עליו כבר שנים. אז לתת את הבמה, הנה, אנחנו יכולים לראות אחד הדימויים, הצילומים מהפרויקט שלו, לתת את הבמה דווקא לקולות האלה. כמה תמונות יש בתערוכה הזאת? אלפים. באמת, אין לי מה להגיד, מאות צלמים, מאות משתתפים, אלפי צילומים. אל תבואו, זה לוקח זמן מה לראות את הפסטיבל כולו. כלומר, בהגעה אחת אני לא אספיק לראות את הכל. חד משמעית, לא. ואת בחרת את התמונות? כלומר, כדי להציג בתערוכה אני צריך לשכנע אותך, לקלוע לעין שלך? לא בדיוק. יש כל מיני אופנים של תצוגות. יש לנו כמה תערוכות שחברי ועדה אומנותית בוחרים אותם באופן אנונימי לחלוטין, כמו למשל התערוכה המרכזית של הפסטיבל, שקיבלנו 840 הגשות מלמעלה מ-50 מדינות בכל רחבי העולם. וואו, איזה מדינות למשל מפתיעות? וואו, מפתיעות. היה מקאו, זה מאוד הפתיע אותי. היו בסין, היו בכל רחבי אירופה, ארצות הברית, קנדה, דרום אמריקה, באמת. מכל העולם, זה היה מדהים. ומי שבחן את העבודות, זה לא הייתי רק אני, זה ועדה אומנותית של מומחים שבוחנים את העבודות באופן אנונימי. אז כך שהם באמת לפי הדימויים עצמם בוחרים... איזה יופי. יערה רז חקלאי, את האוצרת הראשית בפסטיבל הצילום הבינלאומי, עד שבת הקרובה בגני יהושע. תודה רבה שבת הערב. תודה רבה. הנה הגענו לתחזית, וזה יקרה מיד אחרי החסות. התחזית בחסות. בלונם. איכות חיים ללא פשרות, בית בלב, דיור מוגן מודרני בפתח תקווה, כוכבית 2804. אז הגשם חלף, מה מחכה לנו בימים הקרובים? פחות או יותר אותו דבר, נעים, מעונן חלקית ויבש. התחזית בחסות. בלונם. איכות חיים ללא פשרות, בית בלב, דיור מוגן מודרני בפתח תקווה, כוכבית 2804. זהו, סיימנו את חלקנו ביום שלכם. אנחנו תמיד בפייסבוק, חפשו רומי נוימרק בעברית, ואת התוכניות המלאות שלנו אפשר לראות מההתחלה ביוטיוב. מערכת כאן חדשות, נזכיר, מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל 24 שעות ביממה. ו...
ניפגש מחר. לילה טוב.